חדשות הערב, מאולפני כאן בירושלים. חדשות הערב. סכנת הקשות, בת 12 ממושב גן הדרום, מוקשה אתמול על ידי נחש צפה בחצר הבית של דודה, כשיצאה לטייל עם הכלב. היום היא כבר מתאוששת בבית החולים, ואופר חלפון כתבנו על נחשי הצפה המסוכנים שעדיין כאן, בשיא הקיץ. נופר בן חיים, בת ה-12, ובת דודתה מהמושב גן הדרום, רק רצו לצאת עם הכלב לטיול, כשלפתע הבחין הכלב במשהו שעורר את חשדו. הכלב התחיל לנבוח ולא הבנו למה. הסתובבנו לראות מה קרה ולא ראינו כלום. פתאום פשוט הרגשתי משהו ממש כואב ברגל, ואני רואה פשוט שיורד לי מלא דם, ואז אני מצליחה לצרוח, אני ממש מרגישה כאבים חזקים, הרגל מתחילה כאילו להיות משותקת. למרות הכאב היא מבינה שנחש הקיש אותה אחרי שראתה אותו חומק למקום ממנו הגיח. באותו רגע פשוט עוברים לי כל החיים מול העיניים, ואני מרגישה כאילו שכזה סחרחורת, ולא מבינה איפה אני נמצאת ולא מבינה מה קורה. בינתיים הגיעה משפחתה ופינתה אותה במהירות לבית החולים הציבורי אסותא שבאשדוד. ניסינו כמה שפחות לטלטל אותה וכמה שניתן גם להרגיע אותה, כי גם אנחנו היינו בלחץ היסטרי. הילדה גם הייתה חצי מעולפת. לחדר מיון ילדים הגיע נופר במצב יציב 20 דקות אחרי ההקשה, כשבבית החולים עדיין לא היו בטוחים אם ההקשה הייתה של נחש ארסי. תוך כמה דקות האמת, המצב שלה התחיל להידרדר, התחיל להרגיש תחושות לא טובות של בחילות, הקאות, חולשה, והבנו שככל הנראה מדובר בנחש ארסי, בצפה. ולכן פעלנו במהירות על מנת שהיא תוכל לקבל את הנסיוב נגד הארס של הנחש. צפה ארץ ישראלי הוא חיה מוגנת בישראל. אף שהקיץ עומד להסתיים בקרוב, הנחשים עדיין כאן. אנחנו כרגע בתקופת הבקיעות, הנחשים הצעירים מתחילים לבקוע, והבוגרים עדיין מסתובבים להם ומנסים בעצם לאגור כמה שיותר חומרי מזון עבור החורף, כך שהם עדיין פעילים. עם תחילת החורף הנחשים בעצם הולכים ונעלמים להם מהשטח הפתוח. עד חודש אוקטובר סכנת הנחשים עדיין מוחשית. בגדול הדבר הכי חשוב לעשות הוא בעיקר לא לעשות. לא לזוז, לא לרוץ, לא לשים חוסם עורקים, אסור לעשות את זה. זה גורם רק ליותר נזק. כל מה שצריך לעשות זה לשבת על הרצפה, זה לנסות לזהות את הנחש במידה ואפשר ואו לצלם אותו, ובעצם ליצור קשר מיידי עם שירותי החירום להמשך פעילות. בינתיים בבית החולים אסותא נופר מתאוששת מהאירוע. התחלתי גם ללכת, עדיין כואבת לי הרגל, אבל כרגע המצב שלי השתפר. גם אם אנחנו לא יודעים אם זה נחש ארסי או לא ארסי, ההמלצה שלנו היא כן לפנות למיון כמה שיותר מהר, ושבמיון אנחנו נחכה ונמתין ונראה אם מופיעים סימפטומים או לא, כדי שנדע איך לטפל. היום גם היא ובני משפחתה כבר מבינים שההגעה המהירה לבית החולים היא זו שהצילה את חייה.